אחותי הגרועה הזאת מתעללת בחבר שלה סתם. מה קורה? קשרת על מה שאמרתי לך? קשר למה? איך ממחזרים עטיפות של מסטיק? קשר למה? להופעות שלנו במשאבה? כן, אני חשבתי על זה ו... זה לא מתאים. אז תגיד לנטע, סבבה? תגיד לה אתה. סיוון, אני רציני. אתה הכנסת אותנו לכל הבלגן הזה. אתה תסדר את זה, סבבה? סבבה. ואל תכניס אותי לזה, סבבה? סבבה. היי, שומעת? בקשר להופעות במשאבה, אז בסוף הם לא מחפשים זמרים, אז ירדנו מהעניין. למרות שאת שרה וואו. אפילו דורי אמר את זה. אמרתי לך שלא תכניס אותי לזה. גם להגיד שאתה חושב שהיא שרה וואו זה לא טוב? לפחות לך היא עונה להודעות. למה? יש עוד איזה עניין שאני לא יודע? לא, כלום, עזוב, טוב. קח את הגיטרה. נו. סתם, נו, עוד לפני שהגעת אתמול, אז היינו פה, והיה ממש כיף. ואפילו החמאתי לה ואמרתי לה שלא האמנתי שכל כך מהר יהיו לי ידידים כמוה. ככה אמרת לה? כן. אתה כזה דפוק שסגרת איתה בכלל את האופציה. אופציה למה? עכשיו אתה בעצמך אופציה למה?